אפליקציה נהדרת חוקית וחינמית שנקראת IDEOgram. אני יכולה להוריד אותה גם בטלפון ואני יכולה להשתמש בה גם במחשב. זו האפליקציה, ככה היא נראית. כאן היא תוכנה, אני עולה לאתר של גוגל ואני צריכה להתחבר עם גוגל, שם משתמש וסיסמה, מה שנותן לי בעצם מפתח מאסטר. מתחברת עם גוגל והוא מבקש, רגע, יופי, הוא מבקש כאן שאני אצור לי שם, אני יכולה לקחת את השם הפרטי שלי, ועכשיו כאן בשורת החיפוש, generate, ליצור, אני יכולה לכתוב מה אני רוצה. לדוגמה, נחזור לאלמנט התרנגול שלנו, משחק, וצור, generate. חושב קצת, אתם רואים שהוא באחוזים בצד שמאל 16, 22, 41, 46. חושב כאן עד שהוא יגיע ל-100%, ומה הוא ייתן לי? לא תרנגול. אני לא רואה תרנגול. תכף נראה. לא, אני רוצה תרנגול. אולי אם אני אכתוב באנגלית, a cat playing. אבל שוב, החיסרון זה לשלם, נכון? נכון, זה הכל יותר טוב. ג'נרייט 46%, תכף הוא עולה. תראו באיזו קלות הוא מייצר לי תמונה שאני בוחרת לפי, כבר יותר טוב. אז כן, כדאי לבצע את החיפוש באנגלית. וכאן הוא נתן לי חתול משחק כדורגל, הוא נתן לי 4 אפשרויות, אחת יותר יפה מהשנייה, ואני יכולה להחליט מתוך איזו תמונה, אני יכולה לדייק אותה יותר. האתר IDEOgram, גם בטלפון וגם דרך גוגל, זה נהדר. ואפשר, חוקי וחינמי, לא צריך מייקרוסופט, חוקי וחינמי, ואפשר להשתמש בו גם בטלפון וגם דרך המחשב. תעשו ניסוי.